המצב האנושי והמרקב האנושי. אז תודה רבה לכל הארץ שעושה עבודה. אנחנו פתוחים לשתף פעולה בכל הערים הארץ, ואני מצטערת לראות פה נציגים מנתניה ומאשדוד, שמדובר פה באמת עם פולטות על מספר אחד, ואנחנו פה נשתף פעולה בכל מה שצריך. תודה רבה. אז אני עכשיו מישהו שתגיד הוא מנהל ישראל שאת המקום יש רוצים ועכשיו אני בוא נהיה כאן שלטון מקומי אוקיי תראו את הילד מגיעים בשלוש שנים, פעונות אנחנו עושים, מגיעים, מפרסמים את מבחנים,
והרשויות מגישות את זה.